بتاف وفي ونسكن ما يرنو سكت بالمرة ما أمر של הבעל בנושא אשתו אם הוא יורש או לוקח נפקא מינה ונראה שאישה לבת הכסף מלבד שלא מלבד בשטר והתחתנה השאלה אם אפשר לקחת מן הבעל מה שהכניס על הבעל שהנושא צריך ברזל שזה שלו האם אם זה לוקח אי אפשר לקחת ולא תרופים נכון אם הוא יורש בנושא אשתו עד אפשר לטרוף מן היורש, מן הבעל, בלבד. זה הנפקא מינה. הגמרא רצתה להוכיח דברי רבין, רבין שלח איגרת, שם הוא אמר שאדם שמת והניח אישה אלמנה והבת. הבת יורשת, אלמנה ניזונת. כן, יש פה דין, יש פה תנאי של הכתובה, שהאלמנה ניזונת מנכסי בעלה, גם לאחר מיתתו. לכן יש פה בת שיורשת והאישה ניזונת. גם לאחר שנתחתנה, היא עדיין ניזונת. זאת אומרת, הגמרא להוכיח, מה זה? כאשר הבת התנתנה, האלמנה עדיין ניזונת מנכסי הבעלה, מנכסי הבעל של ביתו, על זה הגמרא הוכיחה שכנראה בעל יורש בנכסי אשתו, כי אם הבעל לוקח בנכסי אשתו, אז לא, טוב, את המזונות לא מוציאים מן הלקוחות, זה משנה מספיקים, שמזון האישה והבנות לא מוציאים מן הלקוחות. אז אם הוא לקוח, לא מוציא ממנו. אם מוציא ממנו, סימן שהבעל לא נקרא לקוח, הוא נקרא יורש. הוכחה של הגמרא לכאורה. זה בעמוד א'. שהגמרא מקשה לצד השני. מדובר מוציאים את המזונות מהבעל של הבת. מהבעל של הבת. השאלה זה תלוי אם הוא לוקח או שהוא יורש. אם הוא לוקח, לא מוציא ממנו. כן, הלכה וניסית. גם אם הבת מת. אפילו, אז הגמרא משם. זה לא חמיתה. לא משנה, שם. אצלנו אפילו שהיא חיה, כן, אבל כן. אם זה אפשר לדחוף, כלוקח, לא? אז הוכחה שאפילו בזמן שהיא חיה זה הוכחה. לא רק כשהיא מתה, אבל גם כשהיא מתה. אם כשהיא חיה, סוף סוף הוא, זה שלו, כרגע, איך אפשר לקחת? איך אפשר לקחת? הוא יורש. היא חתה. זה העניין שהבעל חתה. אז מזה רצינו להוכיח, אז עד עכשיו אנחנו רוצים להוכיח בעצם, ניסינו להוכיח שהבעל לא יורש בנכסי אשתו. שהגמרא אומרת, מה פתאום, יש לנו הוכחה הפוכה, שהבעל לוקח בנכסי אשתו. יותר מסתירה, כי מצד אחד פה, אז ראינו שהבעל יורש בנכסי אשתו, דווקא מבין בזונות האישה והבנות, אומרת הגמרא, לא, עכשיו יש לנו הוכחה הפוכה, שאנחנו רואים שהוכחה משממנה, לכאורה הוכחה להפך, שהבעל לוקח בנכסי אשתו. אז בואו נראה, זה רבי יוסי ברבי חנינא תקנה תושת. פעם רבי יוסי ברבי חנינא אמרת הגמרא, שורה שנייה, קוף למטה עמוד ב', בשורה השנייה. האמר רבי יוסי ורבי חנינא, באושה התקינו, תקנת אושה, האישה שמרחה בנכסי מילון, בחיי בעלה, ומתה, הבעל מוציא מיד הלקוח, זו תקנה. מעיקר הדין, היה צריך להיות שאישה יכולה למכור בנכסי מילון. נכסי מילון, אמרנו, מדובר בנכסים כאלה שהם שייכים לאישה, והגוף הוא שלה והפירות הם של הבעל. זו שאלה, הבעל אוכל את הפירות. כשהוא ימות, זה חוזר להיות שלה. זו שאלה בעצם. כל הזמן שלה, הפירות, הבעל אוכל את הפירות. אם הוא ימות או יגרש, זה חוזר להיות שלה. אם היא מתה, הוא יורש אותה, אבל יורש את אשתו. זה הדין הרגיל של נכסי מילון. עכשיו, מעיקר הדין, אם האישה מכרה בנכסי מילון ובחיי בעלה, לכאורה הצליחה למכור, כלומר, את הגוף היא מוכרת ללוקח, וכשהיא תמות, אז במקום שהבעל יירש, זה הולך ללוקח. כלומר, בעצם היא יכולה, מעיקר הדין, היא יכולה בעצם להפקיע את ירושת בעלה. איך יכול להיות? היא מוכרת פשוט, היא יכולה למכור. כמו שאדם, מה שאדם מוכר, הבן לא יורש אותו כמובן. אדם יורש את מה שיש לאביו, אבל מה שהאב מכר, אז אי אפשר, לא יורשים. אותו דבר, הבת יכולה, האישה יכולה למכור את מה שיש לה לפני שבעלה יירש אותה. אמנם הפירות יהיו שלו, אבל כשהיא תמות, אז הכל ילך למי שהיא מכרה לו, ללוקח. הרי היא לא ינית כשהיא מוכרת? לא, כי הפירות הן של הבעל. אבל למה הפירות הם ממשיכים? לא, היא מוכרת. מה זה? ירושה תלויה בגוף. אם הגוף הוא של הלוקח, כשהיא מתה, אז הוא לא יורש את הפירות. אין תבעי, אין ירושה תלויה. הגוף הוא, מי שהגוף אצלו הוא זה שיורש כרגע. רגע, למה זה לא מורגע מיד כשהיא מוכרת? הגוף, הגוף כן, אבל... לא, הגוף עובר מיד, הגוף עובר מיד.
הגוף מיד. אבל השימוש בינתיים הפירות הם של הבעל, זה ממשיך להיות שלו, כי הפירות הם שלו, כי זה לא שלה ככה, זה שלו, היא לא יכולה למכור מה שהוא לא שלה. אבל הגוף הוא מיד של הלוקח, לכן גם כן, כשהיא מתה, בעצם הבעל לא יורש, כי אין לו מה למש. כי אין לו פירות לחמיתה. ואם מחל כל מה שיש לו, הוא יורש את מה ש... הוא לא, אין לו מה לירש בעצם. גם לחמיתה הוא יורש ממנה, אבל היא כבר מחל את הכל, גם מחל את הפירות לחמיתה. היא מחל את הכל, את הכל. הגוף והפירות לחמיתה, הכל הולך של הלוקח, והבעל בעצם לא מספיק לירש. כי זה כבר לא שלו. זה מקר הדין, כאילו. ואם הבעל מת? אם הבעל בית יותר פשוט, יותר פשוט, שם אתה... לא רק ש... שם יכולה את זה... זה אוטומטי. נכון. היא יכולה לעשות את זה לחתימה? היא יכולה... מעיקר הדין, כן. מעיקר הדין, היא יכולה למכור. היא יוקדת בעל? כן. כמו שאדם יכול למכור לפני שהבן שלו יורש. זה לא שעקפת את הבן, כן. מה שאתה שואל זה אולי אסור לה, אבל אם יש לה, מה שהיא עשתה תוקף? לא, זה גם, זה שום בעיה בעצם, זה קצת, יש בזה בעיה עקרונית, נמצא שיכול לגרום לך. אולי, בדרך כלל אדם לא יעשה את זה, אדם לא יעשה את זה, לא ימכור, כי הוא רוצה שהבנים שלו ירשו אותו, אבל פה אישה ובעלה היא יותר מוכר, יכול להיות שהיא רוצה שבעלה לא ירש אותה, אולי המשפחה שלה, יכול ליצור מצבים מורכבים יותר, אבל עקרונית אדם יכול למכור לפני שיורשים אותו, אותו דבר, למה לא? אבל יורש תשתו, בסדר, אז היא מחה לפני. אם היא יכולה למכור לפני כן, אז היא יכולה לעקוף אותו, כמו שכל אחד יכול למכור לפני שיורשים אותו. אותו דבר, עקרונית מקר הדין, הוא יכול למכור. היא יכולה למכור. יכולה למכור, והוא לא אמור לקבל צורה הבעל, לפי הדין, הוא לא מקבל, הוא לא יכול לדחוב. לא יכול. ואז יש תקנה שכן הוא יכול לדחוב. זה תקנה, זה מקר הדין ככה, כן. אז צריך לחשוב שמזה אנחנו רואים ש... הוא לא יורש. נכון. אוקיי? אפשר רוצה לדעות מה שאני אראה. נחכה, אבל... אוי, לא. הוא שם? זה על... כן. שורת הדין, זה אחרי. האישה שמחה ונחסים אליו לחיי בראשי, אם ימות בעלה יזכה בהן, אם הוא ימות הוא יזכה, ואם תמות היא, ישר בעלה יפסידות. כן, הלקוח לוקח סיכוי, אם האישה מתה לפני, אז זה עובר לבעל. היא מנסה לעקוף אותו, אבל זה עובד, היא לא יכולה לדעת אם זה יעבוד מראש, זה יעבוד רק אם הוא מת לפני. אם היא תמות לפניו, אם היא תמות לפניו, הוא כן יורש אותה, לכן היא לא יכולה למכור לסביב. אני מנסה למכור, זה אני חושב שמשהו שלא אני מתכוות, אני חושב שלא למכור. לא, הדין הוא אותו דין, רק שאם היא מתה לפני... אם היא מתה לפניו... אז הוא יורש. אז אם היא מתה לפניו, אז הוא יורש. אם הוא מחר. מה? לא, מחר. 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 אבל אם היא לא מחר. אם היא מחר, אבל אם היא מוכר, רק לכאורה, אם היא תירה, אז הוא יקבל את הכל. אתה יודע, אם הוא יקבל, הוא יודע. אבל אם הוא יורש את אשתו, אז... כשהרשב"ם אומר, אם ימות בעלה, יזכה, הוא מדבר על הלקוח. יזכה זה הלקוח. כן, זה מה שהיא מוכרת. כן. כלומר, זה מה שאני... זה לאחר את הכלכה. כן. חזל... אם הבעל מת לפני, הוא יזכה. הוא יזכה, הוא יזכה, כמעט לפני, אז זה חוזר אליה, והיא יכולה למכור. רק שאם נדמות לפניו, אז הוא יירש. אמור להיות... כן. אבל בשמקר הדין מעמיק עד לפני התקנה, לכאורה, היא כן יכולה למכור. היא כן יכולה למכור את הכל גם, אבל לא יירש אותו. חזל תקנו, בירושה, שיכול להוציא מיד על הכל.
יש יכולת עם יד הלקוחות, כלומר, אם היא תמות לפניו, אף על פי שלכאורה מקרה דין יכולה למכור, תקנו שהוא יכול להוציא יד הלקוחות, אף על פי שהיא הצליחה למכור את הגוף לכאורה, לכאורה היא אמור שזה, שהיא מחלו היא רעש, אז אל תקנו לא, הבעל יכול, אומנם זה חוזר רק לאחר מיטתה, שלאחר מיטתה יכול לעבור ללקוחות ולהוציא יד הלקוחות. מה הגדרה בזה? חזל תקנו שהפשט בזה יכול להוציא יד הלקוחות, הוא נקרא לוקח ראשון בנכסי אשתו. ככה הגדרה בדברי חז"ל. כלומר, הוא יכול לבוא ולומר, מה זאת אומרת, הייתי לפניך, ולכן יכול להוציא ממך. הגדרה מוחכבת טיפה לדבר הזה, אבל זה תקנת הושע. כלומר, שעשו את הבעל לוקח ראשון בנכסי אשתו. אף על פי שלכאורה, לכאורה כל עוד היא לא מתה, יש לו רק פירות ולא גוף. אין לו את הגוף לפניכם, אין לו את הגוף. אבל חז"ל תקנו, שהוא יכול לבוא לאחר המיטה ולהגיד כאילו הייתי לפניך, תתקין, כי בתולה היה לפניו לגמרי, הוא פיקד סליחה למכור. כן, אבל אני הייתי בעצם, אני כבר מאז שהיא נשואה, אני נחשב כבר לוקח בנכס אשתי, ולכן גם לאחר מיטתו הוא יכול לבוא לומר, אני יכול להוציא ממך כאילו זה היה שלי מאז ומעולם. כאילו קדם לו, אבל פי שבאמת הוא לא ממש קדם לו, קדם לו בפירות, לא בגוף, ודאי תקנו שהוא קודם. אבל זה בנו על הנחת יסוד שהבעל לוקח בנכס אשתי, זה מה שאמרנו. תקנת תושה היא בנויה על זה שהבעל נחשב לוקח בנכסי אשתו, ולכן גם תקנו שהוא יכול לבוא ולומר ללוקח שהיא מכרה לו, אני לפניך. זה הגנה. אבל זה צורה, זה מה שהם תקנו. זה הגנה. כזה רצו למנוע בעצם ש... שום בית כזה, זה לא מצב תקין שבעצם האישה מפקיד מבעלה את הירושה. זה לא יורש, הוא לא יכול להוציא. כן, ככה נראה בגמרא, שאם הוא יהיה נקרא יורש בנכסי אשתו, אז אין לו אפשרות להגיד. בעצם אם מחר, אז יורש לא יכול להגיד אני קודם, כי אתה יורש תמיד הוא נקרא, הוא יורש את מה שיש. הוא יורש מה שיש. הוא מלכה לפני, אז הוא לא יכול לקפל את זה. כיוון שהוא נקרא לוקח בנכסי אשתו, הוא יכול להגיד מה שאני לוקח הראשון. כמו קצת אדם שבא לטרוף מן המשועבדים. זה דומה לזה קצת. כלומר, כשאדם מוכר, ויש לו איזה, הוא מוכר את הרכוש שלו, ויכול בעל החוב לבוא ולומר, אני לפניך בעצם. כי לפני שהם מכרו לך, היו חייבים. אז משהו כזה בעצם. אני הלוקח הראשון. מכרו לך, ובעצם אני ראשון ברשימה. כבר הייתי לוקח מאז ומעולם, אומנם רק בפירות. אבל זה לא משהו. זה הגדרה של מה שתקנו, שאם הוא היה יורש, זה לא היה מובן. אני מסכים, זה דבר לא קל, אני מסכים שאפשר להתווכח כל הדברים, ויש גם הרבה, יש כזה מחלוקת גדולה להגדיר בדיוק מהי התקנה פה, מה תקנו שהוא לוקח ראשון, רק לאחר מיטה, לפני כן, אני אומר, זה דבר טיפה, אבל בגדול זה מה שכתוב פה, שכיוון שתקנו שהוא לוקח בנכסי אשתו, יכול לבוא לאחר מיטתה ולומר, אני לפניך ולכן אני מוציא לך. זה בנוי להנחת יסוד שבא לוקח בנכסי אשתו. נכון שעכשיו זה בנכסי מילוג פה, שיש לו רק את הפירות, אבל מזה לומדים שזאת ההגדרה תמיד. אם הגדרה הייתה שהבעל יורש, אז זה לא היה נכון. לכן תמיד הבעל נקרא לוקח בנכסי אשתו. בנכסי מילוג זה בפירות ולאחר מיטה אומר אני לוקח ראשון. בנכסי צאן ברזל הוא לגמרי נקרא לוקח בנכסי אשתו, כי הכל שלו ככה נקרא בנכסי ברזל. בנכסי פירות שרק הפירות הם שלו, אז הוא נקרא לוקח, כרגע אולי בפירות, אחרי זה, לאחר המיטה הוא נקרא לוקח בכל לפני הלוקח השני. ברור שכאשר הבעל מת, הכל הולך לבנו, למרות שזה נכסה מלות. כשהבעל מת... הוא טרף את הגוף ואת הפירות. כשהוא לקח, אחרי שהוא לקח את זה? אחרי. הכל נשאר אצלו. לא, בגלל שנכסה מלות זה חוזר למשפחה של... לא, הבעל יורש את אשתו. הבעל יורש את אשתו מקרה. כן, גם אני אצא מלא, לא חוזר, זה בדיוק הנקודה שמגר הדין הבא לראש אשתו, רק שפה היא מחל לפני כן, אז בעצם היא צריכה לעקוף את זה, ועל זה חז"ל תקנו ואמרו, זה מקנה שלא בית איתו, זה תקנו משנה עם שום איבה, כאילו זה... בזמן שהאישה חיה, דרך התחילה, יש לו רק את הפירות ורק בזמן שהאישה חיה. פה הוא מקבל גם את הגוף וגם... לא, מה זה יש לו רק את הפירות? הוא גם יורש את אשתו. כן, אבל אם היא מתה, הוא יורש את אשתו. כן, זה מה שקרה פה. אם מתה, הוא ירש אותה בעצם. בעצם הוא ירש לו את זה, מה שקרה. חז"ל סידרו את הירושה פה כדי ש... כל זה משום איבה, אני חושב, זו הסיבה. ברש"י, אם אני טועה במקום אחר, שהסיבה היא משום איבה. איבה בנאווה לאשתו. כלומר, כי זה יגרום מצב שכאילו אישה תרצה לעקוף את בעלה, והבעל למצב לא תקין. חז"ל תקנו כאילו שכמו שהבעל יורש את אשתו, אז גם המצב הזה בעצם הוא יורש את אשתו. עכשיו שוב, זה לא ירושה, אלא זה
זה בנוי על זה שהוא נקרא לוקר בן יוסי אשתו. לכן הגמרא רוצה להוכיח מכאן שבניגוד למה שאמרנו עד עכשיו חשבנו שבעל יורש בן יוסי אשתו. אנחנו הוכחנו מרבין, מהמזונות, מה שאמרנו בהתחלה, שזה שאנחנו מאכילים, נותנים מזונות מן הבעל של הבת, זה סימן שזה יורש. פה אומרת הגמרא בתקנת אושה לכאורה בנויה לזה שלהפך, הבעל לוקר בן יוסי אשתו ולכן תקנו באושה, תקנו בירושה שהבעל יכול להוציא מיד הלקוחות, כי הוא נקרא לוקח ראשון. זה כמו יש פה סתירה אם הוא לוקח או יורש. נכון, זה ה... הגמרא לא מבחינה. הגמרא מוכיחה מנכסי מילוג לצום ברצה. אם אני מבינה שאם זה נכון מנכסי מילוג, זה גם נכון לצום ברצה. זה קל וחומר. זה יותר פשוט. אפילו בנכסי מילוג רואים שהוא נקרא לוקח ראשון. למרות שם זה הגדרה יותר מחודשת. כי הוא באמת לא לוקח לפני רק, היה לו רק את הפירות. אף על פי כן שם רואים שגדירו את הבעל כבר לוקר בנכסי אשתו לפני שהיא מכה למישהו אחר. זאת אומרת, רואים שהוא לוקר בנכסי אשתו אפילו בנכסי תלוי לא. זה נכסי מילוג, קל וחומר וזה לא רדש. אז ודאי, אותו דבר, אומרת, כמו שאותו אותה הגדרה. הגדרה היסודית היא אותה הגדרה. זה המעמד של הבעל בנכסי אשתו. זה קל וחומר, בנכסי מילוג שהוא רק פירות. אז קל וחומר שהוא נכסה לו, זה היה... זה כבר לוקר בנכסי אשתו. מה מבין שזאת אותה הגדרה? היא לא מבדילה בין שתי המצאות. בסדר? כאילו, אני מסכים, אבל שני דברים. נסכים איתה, אבל הגמרא מבינה שמזה יש לו חייך לזה. אם זה המעמד, זה תבין המעמד של הבעל בן יוסי אשתו. בצון ברזל אין צורך לתקנה כזאת, תקנת אושה. אני מסכים, תקנת אושה, לכאורה, יש בצור רק בן יוסי מילוג, לא בן יוסי צון ברזל. בצון ברזל היא לא יכולה למכור. בכלל לא יכולה למכור. מעיקר הדין היא לא יכולה. גם בלי תקנה. אז זה של בעלה, זה לא שאלה. הגוף הוא של בעלה. כל הצור בתקנה נמצאים מפני צון ברזל. זה יוסי מילוג, שהגוף הוא שלו והקורות הם שלה. אז היא יכולה למכור, ועל זה תקנו שוב. אבל עדיין, הגמרא מבינה שאם זאת ההגדרה, זאת ההגדרה תמיד. תקנו באופן שווה מה היחס של הבעל בן יוסי אשתו. בפירות או בגוף? תלוי לפי הנכסים. אני מסכים, זו שאלה משהו שלה, אבל רואים שהגמרא מבינה שזו הגדרה אחת. מה קורה לנכסי צאן ברזל אם הוא מגרש אותה? זה נשאר אצלו? אם זה בעין, הוא מחזיר לה את זה. אם זה? קיים, זה בעין. בעין. אז מחזיר לה את זה כמו שזה, מחזיר לה את זה. אם קרה לזה משהו, אז הוא צריך לתת לה את הכסף. כמו שזה היה שווה. לצון ברזל. החיות היא עליו. כתוב, אם הותירו, הותירו, לא יהיה פחתו, פחתו לא רצו. כלומר, החיות שהרווחים הם שלו והפסדים הם עליו. גם הוא סופג את ההפסדים. כלומר, מה שהוא קיבל הוא יחזיר לה. אם זה קיים, יחזיר. אם זה לא קיים, אז הוא ישלים לה. נכסי מילוג זה מעולם לא היה שלו. נכסי מילוג זה לעולם לא היה שלו, זה של הלפך, הוא יורש לך המיטה. יורש לך המיטה, אבל אם לא, אז זה שלה, יש לו אכילת פירות, פירות הן שלו, ולאחר המיטה, ותלוי, הוא שהוא יורש או שזה יחזור להיות שלה. אז פה זה בדיוק מה שניסתה לעשות, היא ניסתה לעקוף אותו שזה יהיה שלה. תודה. אמר את הגמר, אז בוא נקרא את הרשב"א, אומר רשב"ב, באושה התקינו שגלתה סנהדרין לשם, היו שם, זה אחד המקומות שגלתה סנהדרין, באושה שם היו תקנות, תקנות אושה, שם התקנות שהיו שם בחזה. אישה שמחד יקסה מיום בחיי בעלה, שאם ימות בעלה, יזכה בהם, ואם תמות היא, וירשה הבעל יפסידו. בסופו של דבר זה מה שהיא מכרה לו, כלומר היא מוכרת רק על הצד שימות בעלה. לאחר התקנה, זאת אומרת, לאחר התקנה, אם ימות בעלה, אז היא יורשת, זה יבוא ללוקח. אם לא, אז הוא יורש משם. ונכסי מילוג הן מנכסים שנפלו מבית אביה, או שהכניסה קרקעות שלא נשומו בכתובתה. ולא קיבל בעל עליו חיות. זה הגדר אומר שמשה, או שהיא ירשה, הכוונה יכולה להיות שהיא ירשה לאחר שכבר, לאחר הנישואי. אם זה לפני נישואי, זה שהיא עכשיו יכולה להכניס את זה לבעלה, זה יכול להיות נכסי צאן ברזל, זה לא חייב להיות נכסי מילוג. אבל נגיד שכבר התחתנה וירשה, אז זה נכסי מילוג. או שהיה לה לפני כן נכסים, לפני שהתחתנה, אבל היא לא הכניסה את זה לכתובה. היא לא שמה את זה לבעלה, הם לא עשו שומה, אם עושים שומה, זה נכסי צאן ברזל. אומרים כמה זה שווה, זה עובר לבעל, והבעל לוקח אחריות, אמרנו, פחתו, לא תראו, תראו לו, זה אחריות שכתובה. הבעל מקבל על זה אחריות, זה שלו, והוא ישלם את זה לאשתו בזה. זה רק עניין של הסכמה בין בעל האישה, מה שנכנס, מה שנכנס, מה שלו, והוא אביה עם זה. כלומר, זה הסכמה שבניה, מה שהיא מכניסה. היא יכולה לא, מה שהיא לא מכניסה לכתובה, זה פירות. מה שהיא מכניסה, הכוונה, שהוא לוקח על זה אחריות. כלומר, זה חלק מהכתובה, והוא לוקח על זה אחריות, וזה שלא כרגע, והיא לא צריכה להתעסק את זה. בסוף היא תקבל את זה, הקרן היא תקבל.
או זה או שווי יוצא. אז זה נקרא צאן ברזל, זה הבדל. אז גם במילות. מה זה? אז גם בנושא מילות הוא לוקח את הפירות. את רק את הפירות, כן, אבל אחריות היא לא שלו. אז אין שאחריות? כן. כן. גם לגבי הגוף, זאת אומרת, לגבי הגוף, כן, הגוף הוא שלו או לא שלו. אבל האחריות היא שלו, מה שאמרנו. יש שריפה בגוף. יש שריפה בגוף. לא, בפירות. אז השיריים הוא לא פה. נשאים רק הגוף לא שלו. אבל פה זה לא מדובר בגלל זה. כן. אבל שבסוף זה... לא, יכול להוציא מיד הלקוחות, אבל אין לך יודע, אם יקרה משהו, הכל יסרף, לא צריך להביא לה במקום של דבר. זה שאלה. פירות הן שלו, מה יקרה? יקרה שאין לו פירות. אם זה נעשה צאן ברזל, זה שלו, לכן הוא יצטרך בסוף להביא לה תמורה, גם אם זה נשרף הכל, גם השדה כבר לא רגע לשימוש, אז הוא יצטרך להביא לה משהו במקום, אין מה לעשות. זה תוכל למכור צאן ברזל. צאן ברזל יכול למכור, פשוט מעיקר הדין, תגביל את הכמות שלו. מה? זה כבר לא שאלה. זה כבר לא שאלה. זה בינתיים לא שאלה. זה סוג של הלוואה, בדרך כלל כל איזה פתאום. צריך להגדיר, אבל למעשה כרגע זה שלו. הגוף שלו, הפירות שלו, הוא צריך להחזיר את זה. כל זה שלו. הרמן, אין. בדרך כלל אם יש רכוש מנסה לא עושה. זה לא כתוב. לא, הם לא, גם לא חייבים להכנס, אבל כאילו, אלה גם זה לא חייב, היום... לא, אבל יש לה... הסכם... הסכם ממון. זה הסכם מסוים. כן, הסכם ממון. על זה בזה. הסכם יחסי ממון. כן. אבל זה תוקף לפי הלכה. אם זה... אם זה... אפשר לעבודו. זה... נו. זה כסף, זה... יש צאן ברזל, יש... כן, זה ממונות, זה ממונות, שכל להזכיר. מילוב ויש דברים ש... אה, לא, לא, נפסי מילוב זה נקרא, לא, לא, לא. אז אין כזה דבר, משהו שלא נכנס. לא, לא, כאילו מה זה לא נכנס? זה לא הסכם ממון. זה כבר? הסכם ממון זה לא נכנס בכלל. זה לא נכנס בתוך ה... הוא גם לא אוכל את הפירות. כן? כן. אפשר, אפשר, שוב, זה תראי בשאלה אם אישה יכולה לומר, מראש, לפני החתונה, שכל מה שהיא לא, הם יכולים להסכים שניהם שהם לא רוצים בתקן חדה, בכלל תקנו שהוא אוכל פירות והוא מתחייב כנגד זה לפדות את הכל, אנחנו לא מעוניינים את זה, כי הגמרא אומרת, שניהם אפשר לעשות כזה דבר, זה תלוי בה בעצם. שלא בזה נקודה, הבעל יכול להגיד אני לא אוכל פירות, זה כן. אם יכול להגיד, אני גם לא פודה אותה תמורת זה, וזה משהו כותב שזה לא תלוי בו. לא, אם היא מסכימה, שאם היא מסכימה, אם היא יכולה להגיד אותה. יש אין זה, לכאורה ראשונים אומרים שאי אפשר לצאת לדעת. היה מקום להגיד שכן, כי אתה כאן שתקנו לטובת, אני יכולה להגיד, לא, אני מעדיף, אני אסתדר. אני אוכל את הפירות, והם יכולים להסכים, אפילו הוא תלוי רק בה. אז זהו, ראשונים אומרים שלא, אתה תגן ותן איתך לתת אותה, אבל אם הוא רוצה להסתלק מהפירות ולא, זה כתובל דומה מפור זכות שתקנו לו יכול להגיד אני לא רואה. זה החתום. שנייה, נפנח את החתום. שמורה לך בזה, זה כבר... התכוונתי שאם אני לך אסכם לך אסכם ממון, עניין, ברגע שמתחתנים, זה הכל חצי חצי. אם זה מתפרד לך, זה הכל חצי חצי. זה ככה, זה שעושה, זה לא משנה. אם הוא לא יקבל פירות, עדיין הוא יהיה מפוי שתקנו לו זה כנגד זה, אבל אם הוא לא רוצה פירות, שלא יקבל, אבל תפירו עם פירות. זה לא יכול להסתיק את זה. כל מיני סיבות, אנשים אומרים שגובי לא תלוי. גם הוא, לא בטוח שגם היא יכולה להגיד שלא רוצה. אבל זה עוד סוגיה. אז בואו נראה, אז נמשיך הרשבה. אז זה אוכל פרותם חייך הייתה נדרחם, אם תחת פרקונה, אולי הכי נקרא מלוג, מלוג, שמולגן או מחסרן בעל שאוכל פירות כמלגת הראש. וגם את הסוגיה של המשדר בצערי שנותנים, מולגן מנסון לחסר, ככה אומר. הוא אוכל את הפירות, זה נכסים שהוא מחסר אותם. כלומר, שהוא אוכל את הפירות, זה הכבוד. בלוג. אומרת הגמרא, אלא. אז אנחנו בסתירה, אנחנו עומדים בסתירה. כאילו, מצד אחד, אמרנו בעל יורש, והיה נפקא מינה שהאישה ניזונת מעצם בעלה של ביתה. מצד שני, תקן התושה, להפך, אומרים שהבעל נקרא לוקח בנכסי שלו. אלא, אמר רב אשה, פשרה. בעל שוויו רבנן כיורש ושוויו רבנן כלוקח. לא, אין הגדרה אחידה, יש הגדרה שמשתנה. כלומר, תלוי.
חז"ל תקנו שבעצם הוא לא הגדיר אותו באופן מוחלט אם הוא לוקח או יורש, אלא לפי המקרים השונים, כמו שאמרתי. מה הפירוש? תלוי. שביאו רבנן כי יורש, כן, אוקיי. ואיך לטב עלי עבדולי עבדו. מה שבטובתו עשו לו. נראה שלפעמים יש לו משהו שאני לא יודע, נכון. אבל עשו לטובת הבא. אני לא הבנתי את הכלל הזה, זה לא כלל בכלל. יש לי שעוד אחרי זה שעוד בטל. כן, אני מסכים איתך קצת. הכוונה, הוא בפרט, אלא אם כן זה פוגע במישור. לא על חשבון, אבל ביחד בינו לבין, כאילו, ביניהם זה לטובתו של הבעל. לטובתו של הבעל, אבל יש פה צד שלישי כנראה, זה כבר לא בפרט. וגם לא תמיד. לא, זה שכן כלל, אבל מסביר, כן, מסכים איתך. אתה אומר, יש אפילו. כן, ככה, ככה, כן. לא, הכל תקן חכמים, תקן תקנו, אני יכול לתקן. שוב, זה מה... למה תקנו לטובת הבעל? יש כל מיני סיבות, למה לטובת הבעל? בוא נראה, נגיד בתקן התושה זה לטובתו כדי שלא יהיה. לטובתו זה כדי שלא יהיה איבה, כי זה בעצם הוא צריך לירש את אשתו, אבל לכל המצרים. לא מאפשרים לה... באופן כללי אני שאלה זו לבעל, התקנה היסודית היא לטובת הבעל. מה הכוונה? תקנו לו שמה שיש אשתו זה שלו, יש סיבה גם, אולי בסופו של דבר גם לטובת אשתו, כן, כמובן, כי זה שהוא מקבל את ה... שהוא מקבל את הנכסים של התמורה, זה הוא גם מתחם דברים, כן? זה לא שזה רק לטובתו, אבל בסופו של דבר, מה שיש לו זה משהו של לטובתו, זאת אומרת, יש לו את הנכסים של אשתו, תקנו את זה בתור שהוא מקבל את זה נכון, כל התקנה ביסוד היא לטובתו. הוא חייב, הנכסים של אשתו, שלו, לכן תקראו שבאמת יהיה שלו בצורה טובה. זה בסך הכל כן לטובתה, כן, זה לא רק לטובת. אבל התקנה, זה זכות שלו בנכסי אשתו, כיוון שזה זכות שלו בנכסי אשתו, אז תקנו אותי לטובתו. בואו נראה, כמו נפרט. גבי יובל, שביאו רבנן כיורש. ושום פסק הדידה. זה הגיוני, זה היה לטובתו. ביורש, ראינו את זה לפני כן ביובל. ביובל, אם היינו מגדירים אותו כלוקח בנכסי אשתו, זה חוזר. להחזיר את זה בעצם, הוא מקבל את הנכסים של אשתו ביובל, היה צריך להחזיר את זה, אפילו לאחר מיתת אשתו, שהוא יורש את אשתו לכאורה. אז צריך, לא, כמו שאתה נקרא לוקר בנכסי אשתך, צריך בסוף להחזיר את זה למשפחה של אשתו. וחז"ל תקנו שהוא יורש לגמרי, נקרא יורש בנכסי אשתו. זה לטובתו. תקנו שזה, תקנו לו, שזה שלו לגמרי, זה הכוונה. כלומר, הוא זה שלו, ולכן נקרא יורש, כמו היה נקרא לוקח, היה מפסיד את הנכסים האלה בשעת היורש. כדי שהוא לא יפסיד את זה, זה יקשר אצלו ירושה, אז תכנו שהוא נקרא יורש גם בחיי איש. זה צד אחד. זה צד ראשון. גבי דרבי יוסי ורבי חנינא, תקנתו שם, שביאו רבנן לוקח משום פסיד הדידי. גם פה, שוב, זה מה זה לטובתו. תקנו חז"ל, כיוון שתקנו לו ירושה, אז תקנו לו שהוא לא יפסיד את הירושה. לצורך זה עשו אותו לוקח בנכסי אשתו. כלומר שאשתו לא תוכל למכור ולעקוף את הירושה. לכן תקנו, זה נקרא לטובתו, שתקנו שהוא נקרא לוקח בנכסי אשתו, ככה שאם היא תמכור, אז הוא יכול להוציא מיד הלקוח ולהגיד אני לוקח אשתו. בעצם שני הדברים, זה כדי פשוט לחזק את הירושה שלו, כדי שיהיה לו את מה שמגיע לו, זה לא לטובתו על חשבון מישהו. על חשבון אשתו במובן הזה, זה לא שאין טובתו ואין דפקת, זה לא הכוונה, אלא הכוונה, תקנו לו ירושה, אז תקנו לו את זה עד הסוף, תקנו שהירושה תישאר אצלו, ולכן ביובל זה לא חוזר, תקנו שאשתו יכולה לעקוף את זה, גם זה משום איבה אומר רש"י, זה לא לטובתו במובן, זה משום איבה, שהאישה לא תוכל לעקוף את בעלה, לכן, אז זה משתנה, לכן זה נקרא פעם, הוא נקרא יורש, פעם הוא נקרא מוקר. זה מקרה של גבי דרבי. לא, זה מה שאני אומר, זה לא תקנה גבוהות. אין תקנה גבוהות. תקנה ישראלית, שעם ישראל. למה אבל... לא, תגיד, אבל זה לא נכון, זה פשוט. טוב שוחד. תגיד. אבל לא, זה לא תקנה. זה כדי שתקין. אתה יכול להגיד, למה תקנו לבעל שהוא נכסים הם אצלו? זה אחרי, תקנו נכסים מלו כדי שתמורת זה מתחילה פרקונה ופדיונה. תקנו שהרכוש הוא שלו ותמורה, זה הכל תמורה. רק שאם מתקנים לו שהוא יורש, הוא שורש עד הסוף, אם הוא לא, אז אומר רש"י שתהיה איבה בין בעל אשתו. כי מה קורה? הוא יורש את אשתו. ומה היא עושה? היא יודעת שהוא יורש אותה, אז מה קורה? אם היא מרוויחה את זה לבן שלה או לאבא שלה, היא מוכרת, ובסוף נמצא שהוא לא יורש את אשתו. ומה יהיה? איבה בין בעל אשתו. אז זה המצב תקין.
השאלה הכללית לגבי, אם מקבלת פרקונת תמורת ה... היום שאין כל כך עניין של... זה משנה את התקנה? היא הייתה מקבלת משהו אחר במקום? מה זה פרקונת? אנחנו רוצים באמת שהיא תקבל משהו קונקרטי? אני לא חושב שיש משהו היום במקום זה, אתה צודק, אני לא חושב שיש משהו במקום. לכן באמת הבא יכול להסתלק, אני יכול להגיד, אני לא... יכולים להסתלק כזה דבר, נכון? אבל אני לא חושב שיש משהו במקום. אפשר. שהוא נקרא פדיון. כן, אכן יש לנו כאלה, אבל זה פחות. כן, אני חושב שאתה לא אני לא חושב שבגלל זה התקנה בוטלה, אבל אני מכיר אם יש פחות צורך בתקנה. אוקיי, אני יודע שלבטל תקנה זה לא כזה. לא, אי אפשר לבטל את התקנה. פשוט צריך לבנות אותה עדיין, אם היא מצא מצב כזה. שתרגיש שיש לה פיצוי. מה? שהיא תרגיש שיש לה פיצוי, כדי לגלל זה משהו. כן, תקן תקנה חדשה לא תקנו. אולי אפשר, אבל לא תקנו משהו אחר בשבילו. משהו שדומה. יכולים, אני מסכים, יכולים מראש להגיד, אבל לא נוכל לבטל. אני מסכים את זה. שהשתמעת, טוב, אני כל כך בפדיון הים, אז אני רוצה שאת לא תשאר את זה. זה כן, זה הסכם ביניהם. לא, וזה מותר, כי אני יכול להסתלק מהפירות. יכול להגיד, אני מסתלק, זו זכות שתקנו לו זכות. יכול להגיד, אני לא... גם סכם יכול, לא, יכול להסתלק מהפירות ולא יכול להסתלק מהפירות. יכול, בפועל יכולים להגיע למצב שאין לו, אם לא, יש לו מגיע צור בזה. אבל אם זה נכון לעשות, אבל... אבל את הצורך, אני לא חושב שתקנו משהו במקום, כאילו, פדיון, משהו, פדיון. היום בכלל, אני חושב שכש... אני לא יודע, קטנים היום, פעם שאלתי מישהו. הכל דנים היום כדבר משותף, כדבר משותף, כל מה ש... למשל, לכאורה, מסי ידע לפרקה, צריך להיות שמסי ידע לבעלה, חוזן את אשתו, וכל... ואולה. פועל היום, אני חושב, דניין ככה. זה נקרא איזון משאבים. יש פה איזה שוק של... יש פה סוג של הסכם כזה, שלא רואים אותו, שהוא פשוט כזה, שיש פה כל משותף. אני שאלתי מישהו פעם, דניין, ככה בוא לא יאירו, לא רוצה לא סגור. אבל אין בזה פסיקה ברורה בזה. דניין זה במקרה שמישהו הולך לשבי, ועכשיו... מה שאומר, בסדר, נכון. עדיין, לא בגלל זה בקלט הקן. לא בקלות מבקשים תקנה. זה יכול לקרות. לא, שלא נצטרך, אבל זה יכול לקרות. זה יכול לקרות, זה נדיר. אני מצבים שזה נדיר. שבי, זה יכול לקרות לי, שבי. יכול להיות שבי, יכול להיות במצבים כאלה של אדמה. יש כאלה דברים. פיתוי או כולי, זה לא נחשב שבי? כל הבנות ישראל שאני רוצה את זה מתעצמות בכפרים. כן, יכול להיות יש מצבים כאלה. שבדרך כלל יותר בבנות במשואות, אבל אני לא יודע, לא יודע. אני מסכים, אני פחות... בוקר טוב. זה כמו סברושה? שאולי אצלם, סברושה? לא, אבל אני יכול לדעת, זה טורן. אבל זה סברושה? לא, זה כן. כן, כן. סברי. יש. טוב, שאלה, אני לא יודע. בוא נעזור לדיבה גמרא, אז אמרנו ככה. אמרנו פעם, הוא לוקח פעם יורש. לגבי יורש, לגבי היובל, הגדירו אותו שהוא יורש לנס אשתו, ולכן ביובל זה לא חוזר. לגבי שאישה, כנת תושה, שאישה מוכרת, השם עשו אותו לוקח ראשון כדי שיוכל לוצאים מהלבות. גבי רבין, גבי דרבין, דבר שלישי. זה דרבין אמרנו שם, שהאלמנה ניזונת מנכסה הבת, נכסה בעלה של הבת. זה רבין, משום פסדה דאלמנה שביעו רבנן כיורש. שם יוצא לא ככה, שזה כבר לא לטובת הבת, זה כבר לא לטובתו, כנראה, הוא כבר מפסיד. למה? כי יש, אם אנחנו נגדיר אותו כלוקח בנרסי אשתו, אז האלמנה לא ניזונת מנרסי הבת של הבת, שהיא ירשה, כלומר מדבר שהבת ירשה, היא ניסית, והאלמנה ניזונת. כדי שהאלמנה תהיה ניזונת, חז"ל אמרו, אתה יורש בנרסי. פה גדיר אותו כיורש, כדי לאפשר לאלמנה להיות ניזונת מנרסי, בעל, זה תקנה נשית. לא, זה לא תקנה נשית, זה גם לא נשית, גם זה אנחנו נגיד, זה לא נכון. אומר הרשב"א, מה הסבר הוא? בגלל שהאלמנה קודמת. זה ההסבר. כלומר, החוב כלפיה, ככה הרשב"א אומר, חוב כלפיה קדם, קודם כל יש פה חוב לאלמנה. אחר כך הבעל, האישה הלכה, הבת, הלכה ונישאת. היא לא יכולה להפקיע את מה שהיה לאלמנה.
חזק קרה, תקנו לי, היה יכול להיות לדבר, אם הוא היה יורד בנשיא אשתו, אם הוא היה לוקח בנשיא אשתו. אבל החזל פה תקנו שכיוון שיש פה חוב קודם, קודם כל יש פה את החוב של המזונות של האלמנה זה קדם, אז הבת שהלכה ונישאת לא יכולה בזה להפקיע את החוב הקודם, לכן אמרו, אתה יורד בנשיא אשתך, ככה שעדיין יש חוב לאלמנה. ככה רשב"א מסביר, שזה זאת הסיבה. אז פה יוצא שהבעל יפסיד. כי כל מה שאמרנו שזה לטובתו, זה בתנאי שאין פה מישהו שמפסיד, בצדק. אם מישהו מפסיד, אבל שלא בצדק, בבעיה שלו, אז כבר זה חוזר לו לטובת הבא, למקרה הבא. לא, הבעל לא מת, האבא מת. הבעל זה הבעל של הבת. האבא מת, יש לו אלמנה ובת, הבת יורשת, והיא הלכה ונישאת למישהו. ממנו לוקחים, ממנו לוקחים לעזור. בסדר. אז זה מה שתרווה, אז אמרנו שוב, אני יכול לקרוא בפני, איפה זה היה דיור, גם אם זה מה שאני תפסיד. אז היה אמרנו כי יורש, וגם בדרווים, משום סדר באלמנה, שביאו רבנו כי יורש. עכשיו מגרם הקשה? אז זה שלושת המקרים. עכשיו הקשה שיש, בוסניה, מה זאת אומרת? אם אתה אומר שיש פסדה, אז כבר אנחנו דואגים לפסדה ולא לבעל, אז זה סותר את רבי יוסי ורבי חנינה. למה? כי בתקנות תושב שגם מי שמפסיד. אתה אומר, אני חושש להפסד של האלמנה, אבל ברבי חנינא אתה מפסיד, אתה לוקח. כלומר, האישה מחה למישהו, ואותו מישהו יבוא הבעל, ויוצאים ממנו. אז אתה מפסיד אותו, גם לא יש הפסד. שוב, יכול להיות שאם הוא קנה בחיות, הוא יכול לתבוע. תשמע, אני מקבל כסף חזרה, יש מצב שאתה מקבל כסף חזרה, כן? אבל לתבוע את ה... אני מת, עכשיו צריך לתבוע את הירושים, לא יודע, כי מישהו יכול לתבוע פה. אבל כל פעמים, אתה מפסיד, אתה לוקח. אתה מפסיד, אתה לוקח, אז גם פה יש פה הפסד. כלומר, אתה אומר, דואגים לבעל, אבל פה זה בעל חשבון על מנה לו. אז גם בתקנת אושה, אתה רוצה לאפשר לבעל להוציא מיד הלקוח. אז אתה מפסיד את הלקוח, כי לא כך חנה מן האישה, הוא היה אמור לזכות בזה מעיקר הזה. ואתה אמר, תיקן את התקנה שהוא לא... שהוא מפסיד. זה אומר את הגמרא, פה זה שונה. והרבי, גם יוסי רבי חנינא, דאיקא פסדא ללקוח. ושביאו רבנן כלוקח. פה הגדירו את הבעל כלוקח ונשא אשתו, הוא יכול להוציא מיד הלקוח. ויש פה קריאה של לקוחות. הגמרא, אתם אינו הפסידו נפשנו, פה הם גרמו לעצמם. כיוון, דאיקא בעל, לא איבאי עלינו למזוון מעיף את הדיית ותותיקה. כלומר, אתה יודע שיש בעל, אתה מכניס את עצמך פה למצב לא תקין. כלומר, הבעל יורש את אשתו, ואתה מנסה להיכנס שם, אפילו שזה מן הדין, כן? יותר מזה. לכן, חז"ל פה תקנו. אתה משותף, אתה משותף לתרמית. הוא לא עבריין, מבחינה משפטית הוא יכול לעשות כזה דבר. אבל כאילו... כן, מה שיכולה. חז"ל לא צריכים פה להתחשב בו יותר מדי, תקנו. אבל גם לפי העסקה... אחרי שהם תקנו, הוא לא מפסיק כלום. אחרי שהם תקנו, גם מראש אתה יודע שזה משנה. הוא יודע מראש. כן, יודע מראש. לכן היה אפשר להגיד ככה לכאן. אני אומר, אפשר להגיד, זה קצת שונה מה שהגמרא אומר, אפשר להגיד, אלמנה היא לא עושה שום דבר, אלמנה היא פשוט אישה מזונות, הבת נישאת, אין לה איך... פה, אחרי שחז"ל תקנו, גם אחרי שתקנו, מה לעשות, יכול לגרום שהבת שלו ימות, היא לא עושה שום דבר, אז רוצים לא להפסיד אותה. פה היה אפשר להגיד, אבל זה לא בגלל מה שהגמרא אומר, אפשר להגיד פה, זאת אומרת, מה אתה רוצה, כאילו, נכון שאחרי שהם תקנו, אתם מפסידים אותו, אבל אחרי שהם, זה נכון, אבל אחרי שהם תקנו, כל אחד יודע שכשאתה נכנס לסיכון, אז בסדר, מה הבעיה כל כך? זה לא דומה לאלמנה לכאורה. היה אפשר להגיד את זה, רק זה לא בדיוק מה שהגמרא אומרת. לכאורה, הגמרא אומרת משהו אחר. הגמרא אומרת שגם אם הוא לא ידע, הוא לא בסדר. גם אם הוא חשב שהוא יזכה בכל, הוא קצת לא בסדר, אבל לכן לא כל כך חושב מהפסדה שלו. כי מה אתה נכנס, מה אתה מחזיק עצמך למקום הזה? בא לי ראש, תשתור, אתה קצת ואתם מנסים, אפילו שמבחינה משפטית נכנסים למקום לא נכון. ולכן לא כל כך נורא. לכן זה מה אומר את זה, זה לא כל כך נורא פה, זה לא כל כך חושש להפסד שלו, כי מה אתה מכניס את עצמך למקום הזה? זה מה שגמר אומרת, אבל היה מקום עם קצת אחרת. יש גם תיקון, בגלל שאחרי התקנה קושה, הלוקח משלם חצי או פחות. פחות מה... כן, אחרי התקנה, זה מה שאמרנו, זה מה שאמרנו, זה לא מה שגמר אומרת, אני שואל קצת על הגמרא. אפשר ל... היכול אתה יותר פשוט מהגמרא, מסכים, לא שאמרנו מה אתה... אתה יותר פשוט מהגמרא, להגיד שאחרי שתקנו, אתה כבר יודע. אתה כבר יודע, אז מה אכפת? האלמנה, אני לא יודע, זה לא... אבל אתה לא מפסיד כל כך, אתה מפסיד... נכון, זה לא מפסיד אותו. כי בעצם אתה יודע, אז אתה יכול לא יודע, לוקח סיכון, אתה... אבל הגמרא אומרת שאפילו שאתה לא יודע, הגמרא אומרת שאפילו שאתה לא יודע,
לא אכפת לנו כל כך ממנו. היה לך לדעת, ידע או היה להביא לדעת? יכולים לבוא, אתה יכול גם להסתיק כזה גם. זה מה שכתוב בגמרא לבוא. אתה, אילו דעשי נשאיו, כיוון דעיק הבעל, לא יבא לו למי זה מי תתניין את אותי גרו. לא צריך לקטות מישה שיושב תחת בעל. אולי זה מה שגמר אומרת, אולי זה מה שגמר התכוונה לומר. שאתה יודע שאתה עלול, אתה מכניס לעצמך לכאילו, אחרי שכדל תקנו, אתה יודע שאתה עשו להפסיד כאילו. איך הוא ככה? אומר רשב"ם. עכשיו, מה יהיה גאווה הספק שלנו? עכשיו, הגמרא אומר, מה יהיה לגאווה הספק שלנו? הרי למה זה אמרנו שבעצם אין הגדרה... ‫-היא רצתה לעשות תמוניה לבעלה, ‫אבל גם הלוגיה, הוא יודע שהיא... ‫לכן אמרתי איזה שותף. ‫נכון, נכון, זה מה שאני יכול, ‫זה מה שאני אומר. ‫אז בעצם מה אנחנו יוצאים משם? ‫אנחנו לא יוצאים, אין לנו הגדרה ‫לכאורה אחידה, זה איזה סוג. ‫זה הגדרה של חכמים בעצם יוצא, ‫שזו הגדרה דורה, אין לנו הגדרה... ‫-זה כמו ירושה. ‫-זה כמו ירושה. ‫תלוי, כמו ירושה. ‫כן, אני יוצא שאין לנו הגדרה ‫משפטית ברורה. ‫אבל אמרו, סידרו דינים, ‫לא סידרו את המעמד של הבעל ואשתו, ‫אמרו, תלוי, פעם זה ככה, ‫פעם זה ככה לפי המצבים. ‫אז מה יהיה בדין שלנו? ‫שאלנו על מקרה, מה יהיה? ‫אנחנו חוזרים למקרה הראשון. ‫המקרה היה שהאישה לעשתה כסף ‫והתחתנה, מלווה על פה. ‫לוקחים או לא לוקחים ממנו? ‫תן את הרשב"א, ‫אני לא אומר משהו, ‫בשביל שהם רבנו חננה. ‫מה יהיה לפי זה? ‫לפי הכללים שאמרנו, ‫מי שלא ראה את הרשב"א מדי. אמרנו כללים, לכאורה, אמרתם, יש כללים. כיוש, כיוש. אז מה, יכול... לא רוצה כיוש. כיורש, ואז יקחו ממנו. למה? זאת אומרת, מה שהרבה אומר. לא, כי במקרים שלמדנו, קראנו את הרשב"א. כיורש. הראשון זה יורש, בטוח. לא, לא תמיד, הוא יורש, הוא לוקח. לא, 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 המקרה עם המבט, אוקיי, הבת שלך. נכון. הוא יורש, אין שאלה. אז השני, הוא כיורש. אז... לא, זה לא הסיבה שבא, הרשב"א אומר לא ככה. הסיבה זה, אין מישהו שמפסיד. יכול, זה מה שהרשב"א אומר, כיוון שיש לנו כלל, שבמקום שיש מישהו מפסיד, לא תקנו לטובתו, אז פה יש מישהו שמפסיד. אפו זה לא אלמנה, לא משנה. יש בעל חוב שהוא קדם לבעל בעצם. יש חוב, הוא לא גרם לעצמו, כמו זה שהלך וקנה והכניס את עצמו לבעיה. אבל פה, הבעל חוב, הוא לבא כסף לזה אישה. כלומר, ידע שהיא תתחתן טוב, זה לא... הוא ילווה כסף למי שהיה צריך, הלכה התחתנה. הוא לא צריך להפסיד מזה. לכן במקרה כזה, אומר הרשב"א, הספרה אומרת שבמקרה כזה, הוא יהיה כיורש ונרסה אשתו, ולכן אני יכול לקחת ממנו. תדעו לטובתו, אבל לא כשזה בא להפסיד מישהו אחר, פה יש פה מישהו שנפסד בזה. ולא, זה לא רק בגלל פסדת האלמנה, מה שהרשב"א. לא כזה דווקא לפסדת האלמנה שדואגים לאלמנה, אלא כל מקום שיש מישהו שיש לו הפסד, וזה צודק, הוא לא עשה שום דבר, הוא לא גרם לעצמו, אז דואגים לו, ולכן במקרה כזה נגדיר את הבעל כיורש וגובי, ככה הרשב"א. למה את של להגיד שהוא גרם לעצמו לפשוט? שילך להתחתן. הייתי מדמה את זה דווקא ללקוח, המיטה האחרונה. אל תיכנס בכלל למיטה חולה, אתה יודע שיקרה משהו, אל תיכנס. אולי בגלל שלא רצו לסדור באופן תלוי. אז כל לא יהיה לה הלוואה. שילוב, לא רוצים לסדור באופן תלוי. לא רוצים, אנחנו לא רוצים את זה. אבל להבין שהוא הולך לסדור לשום דבר, זה לא אדם שקנה וכאלה. לא מחפש את זה שלו. זה לא טובתו, הוא יבקש. טובתו הוא יבקש. אפשר להגיד שהוא חיסט עצמו. מה אתה מלווה כסף למי שאין לו כסף? זה מזרח. זה מזרח. כן, נכון. הוא בסדר, ודאי, הוא יודעת הכי משהו. זה בדיוק מישהו שיוצא את הכסף. יצא כסף. הלוואה. עומר רשב"א. אלא אמר רבה שנקרא בתרנו, לתרץ על כל אלו הדברים שהוא בא לתרץ, אלא אמר רבה שכדי לתרץ על כל אלו הדברים שיש מקומות שעשו כיורש, ויש מות שעשו כלוקח, ותתב עלי כנפרש לדין. לפי טובתו, הגמרא מסבירה. גבי יובל משום פסדה דידה, מה הפסדה שלו ביובל של הבעל, דלא תהדר ביובל משפחת אשתו, שלא יחזור למשפחת אשתו, תקנו שהוא יורש. אמרנו גבי דרבין, הרבה סיבה להביא את כאן תושב, אמרנו תקנו שהוא לוקח, כדי שיוצאים ללקוחה. גבי דרבין לגבי אלמנה, אף על גבי כפסדה דידה, הוא מפסיד. חשירים לפסד אלמנה, למה? שמאחר שקדם תנאי מזונותיה לנישואין, לא טוב לנו להפסידה בידיים. כלומר, לבוא ולתקן תקנה, להפסיד את מה שכבר יש לה, לא יעשו חזק. לא יתקנו שהבעל, הוא לוקח את הנכסים ומפסידים את מה שיש לה, לכאורה מגיע לה, והיא לא עשתה שום דבר, כי היא לא אשרה בזה. בחוב שלה, התנאי המזונות שלה הוא קדם לנישואין. אז עכשיו, הגמרא שואלת, גם במקרה שלנו, דקה הפסד לקוחות, במקרה של תקנת תושה, גם שם יהיה הפסד. אבל לא חשן כי יחיד הפסד לפסד אלמנה. מה ההבדל בין הפסד לקוחות לפסד אלמנה? תשובה, פה הוא מכר לאישה שיושבת תחת בעלה, וראוי ליורשה כשתמות. כן, רשב"א מסביר,
שאתה עכשיו לכאורה אישה יכולה, הצדק הוא שהיא תירש את בעל, שהוא צריך להיות יורש את אשתו. ואתה נכנס תחת בעלה, והוא יורשה כשתמות, ואלו הערימו להוציאה מידו. פה יש פה איזה סוג של הערמה. והם רוצים בעצם לעקוף את הבעל, לקחת ממנו שלא יירש את אשתו. אם כך יפסידו, פה יפסידו. זה מה שגע, מה שאני לא מסכים, כן. מורים, זה נעשו ברבים, גם המלוכיח וגם האישה. שמה? נעירינו את הם עשו... זה קנוניה. זה עולה ביניהן אפילו. כן, גם מצד ה... גם היא לא בסדר, שגם היא לא בסדר. יש דברים שגם אם מבחינה משפטית היא יכולה, כי הגוף הוא שלה והפירות של בעלה, זה לא החשבון פה, איך הבעל יורש אשתו? אם הוא מסכים, בסדר, אבל פה... לכן, כאילו, במקרה כזה, בסדר, אז חזל לא חשוב יותר מדי להפסד את זה לגופו. הוא עניין שאין כזה שרים, לפי שירה שלה, בין השבינו חננאל ורואה אני את דברה, מסכים איתו, להפתה ואכלה ועמדה ונישאת, זה הייתה השאלה שלנו, זאת אומרת, אישה להפתה והתחתנה, מסתבר דה כיורש שווה, כלומר שאפשר לקחת מן הבא, משום פסדה דה מלווה. כמו שחשבו פסדת האלמנה, חושבים פסדה של המלווה. גם פה הוא לא אשם, הוא לא עשה שום דבר, וזה קדם לניסוי, אותו דבר כמו לגבי אלמנה. וכן סוגי דה שמתן דה כל אחד יקב, וכנס המסקנה, דה כל אחד יקב פסדה, יום פסדה אלמנה, דה לקה למה יהיו דפסיד הנפשה, שוויו רבנן כיורש. אבל זה הכללי. אם יש עקרונית טובת הבעל, אם יש פסדה, אז דואגים לה, אלא אם כן זה פסדה שאדם גרם לעצמו, שהוא הכניס עצמו לזה, אז זה לא אכפת לעצמו. אז חוזרים לטובת הבעל, אבל עקרונית לטובת הבעל. כן. זה ארמית. נראה לי שכן, אתם דורסים. נערה מאורסה. בתורה כתוב, איף, סמך. עכשיו שיקח את זה כל הזמן, הוא מעבר תמיד מהרמית, הוא לשון המשנה, אולי זה הרמית דווקא לשון המשנה, לא יודע, כי זה לשון חזל, זה דווקא שדווקא להרמית, אבל זה לשון חזל, וחזל זה עבר, משנה דקרא למשנה דחזל, זה עבר מסין לסין, יש עוד דברים כאלה. שסוטה. שסוטה. שסטיישן. כל במקרא תמיד זה סין, שסוטה, שם... חוץ מהרמב״ם שממשך את התורד בשבישים. וזה כלי שם יקרה, ולא כלי שם חזה. יכול שזה יגבי איתו, צריך לבדוק כאלה שזה. זאת מתחלפות, וזה בדרך כלל, זה ישנת יקרה ולשנת ישן חזה. תמיד יש פה יפלים לפעמים בן חזה להתחלפו... למה הוא עשה לא דבר? הוא עשה לי על הליכה, אני הרי יותר מציג, כתוב אותו דבר פה. אותו דבר פה, אז אותו דבר פה, ניסץ. עכשיו, כניסה את זה כתוב, אני כתוב בתורה ניסויים, אני ניסויים כתוב בתורה. ניסויה. כתוב כתוב, מה? זהו, למשל, אם כתוב בתורה ניסויה, אני לא חושב. יש בתורה, יש אישה מאורסת. ניסויים, בהמשך כתוב, יש חיתון בתורה, כי אני מתחתן משפע. ואין ניסוי, אני לא זוכר לי בתורה ניסויים, ניסויים. טוב, זה לא בטוח, אבל טוב, אבל אין כתובי להתחלף. טוב. דרך הלך יש נוכלי, עם הפרקים ארוכים עכשיו. אוכל מאוד מאוד. תחילי. מי שמת, והניח בנים ובנות. כבר דיברנו על זה. אתם חושבים לדין מזונות הבנות עכשיו, יש מדין של מזונות הבנות. מי שמת והניח בנים ובנות, הבנים יורשים. זמן שהנכסים מרובים, נראה תכף את אמרת תשאל מה זה מרובים, מה זה מועטים, יש פה שתי הגדרות, יש פה שני מצבים. יש מצב אחד, שהנכסים מרובים, מה הדין? הבנים ירשו והבנות יזונו. זה מצב מתקן, אם יש מספיק, פה ירושה, יש הרבה ירושה, הירושה היא של הבנים, והבנות ניזונות מירושה של הבנים. ניזונות הבנות, עד מתי? עד שיגדלו או עד שינעשו לקרון. במקום עד הבנות קטנות, זה תקנו מזונות לבנות קטנות. מן הירושה של הבנות. זה במקרה שהנכסים מרובים. נכסים מועטים, הבנות יזונו,
והבנים ישאלו על הפתח. אם נכנסים מועצים, שלא נחלקו לך להסביר, אבל באופן פשוט מסוים, אין מספיק כדי לספק גם את זה וגם את זה. אם אין מספיק במילים אחרות למזונות של הבנות, אם יש מספיק למזונות של הבנות, יש מספיק לשניהם, אבל בו אין מספיק למזונות של הבנות. אז אם יתנו לבנים, לא יש מספיק לבנות, יהיה גם לבנים. אז במקרה כזה, בעצם מה שיש הוא לבנות כדי לצורך המזונות שלהם, והבנים, להם שום פעם, אין מספיק. כלומר, זה יוצא שכזה, ככה יוצא לבנות. כלומר, אם יש מספיק לשניהם, אז הבנים יורשים, הבנות מזונות. אם אין מספיק לזה ולזה, אז הבנים במקרה כזה לא יורשים, הם יורשים, זה לא שלהם בכלל, אבל הבנים, הם לא יכולים להשתמש בזה, והכל בעצם הולך מיועד למזונות של הבנות. מה יהיה כשתחתנו ונשאר משהו, נכון, זה אמור להיות שכן של הבנים, אבל בפועל, כאילו אין להם, זה מיועד הכל לצורך של הבנות, כל מה שהן צריכות יכולות, כי הצורך של המזונות, יכולות לקחת כמה שהן צריכות. זה רק מזונות? בסדר, כי אם התחתנו לפני הזמן, יכול להיות ש... לפני שיגדלו, אז יכול להיות שהן צריכות לחשוב, מה אולי זה חוזר לבנים, מה שהיא שאלה. רק מזונות או גם פרנסה? חשבם הוסיף גם פרנסת ניסוי. נישואין. זה לא כתוב מפורש, אני חושב תוספות חולק על זה, אבל הרשב"א אומר מה זה מזונות פה, זה כולל שתפרד, מזונות, פרנסת נישואין, פרנסה, גם זה חלק מה... לא על ליבוש ועצות, זה פשוט לא קרה. אלא אם כן זה כלול במזונות, אני לא יודע, יש לי כמו שתפרד. יבקשו צדקה. צדקה? כן, זה לא... כן, הכוונה. אם הם קטנים, הם לא יכולים לעבוד, הכוונה, אם הם קטנים. אם הם קטנים, והם לא יכולים, אז תדעו. לא, אם הם קטנים, זה כאילו. הם לא יכולים לעבוד. בקטנים, אומרים שלמי יש צורך. אם זה גדולים, אז ברור שהם יעבדו, אז תדעו. אבל הכוונה, מבחינתי שיש עליו פתחים. גם אם אין... זהו, כן, מבחינתי, כן. ואם יש צורך. מה? כן, זה הכוונה, אם נכנים, אם יכול להיות, זה הכוונה, הסתדר, זה הכוונה, מבחינתי שאלה פתחים, אם אין לו, אין לו, זה הכוונה, הסתדר. מבחינתי שיש לי... זה לא מספיק להגיד אין, תסתדר. כן, ברור שזה, זה כל אחד, אמר, יש חובה לשאלה פתחים, הוא זה שעבור, זה כל לא מונה ממנו, הכוונה, זה כבר לא, זה לא חשוב, הם תקנו שכוונה, אין לו, תסתדר. כן, ישאלו זה יחזור, מה זה לשאול על הפתחים? בלת בית הביטוי, לשאול על הפתחים. הוא יחזר על הפתחים. לא, מבינים יותר לשאול, לשאול את השאלה. כן. סמך הוא איזה... לא, זה לא... הכוונה כללית. כן, הכוונה אין, הכוונה אין. זה במילה יכול להסתדר, זה כוונה שלא הפתחים. זה כוונה ש... מבחינתי שיש, לא יודע, מה, בוודאי שאם זה מעדיף, כל אדם מעדיף לעבוד מחדר הפתחים, נראה לי, נורמל. זה לא מצב ש... לא יודע, אני אומר מזה לנדך על הפתחים, או שנורמל ש... מי שמניח בני מלאז, בגלל שחסים רובים בני מחשבי בני מזונות, נכסים מועטים לבנות מזונות בני מחשבי הפתחים. אדמון אומר, בשביל שאני זכר הפסדתי, הפוך אומר, הוא תובע את כבודם של הזכרים. אז מה? כי למה? כי אומר, אם מרובים מצויים מועטים, אז למה שאני אפסיד? הרי הירושה היא של... הרי הירושה מן הדין שייכת. תראי, תחשבו, דין תורה, הירושה של הבנים. אל תקנו מזונות, אמרו כל כך חשוב לנו המזונות של הבנות, שזה בא על חשבון, הבנים אומרים, לא על חשבון. מה כן הוא אומר? אז זה לא כתוב פה בגמרא, הוא אומר, הכוונה, שאם אין מספיק, אז מתחלקים. מה שאומר, אם יש מספיק, מה טוב? אם אין מספיק, כלומר, אין מספיק מזונות הבנות, אז הם ניזונים ביחד. אנחנו עושים בדיוק, צריך להיות מגיע, ככה יש במומר, שניזונים ביחד. ככה... היינו חושבים שהבנות יישארו על הפתחים. זה לא, זה בדיוק הסיבה. לא, היינו חושבים. זה בדיוק הסיבה של התקנה. בעיקר את הירושה של הבנים, אלא לא רוצים שיהיה מצב כזה שהבנות יישארו על הפתחים, כי זה לא שם. הבנים חייבים שיישארו על הפתחים, בנות לא שום פנים יישארו על הפתחים, ולכן כאילו יש להם מזונות, ועד שיגדלו, יכולות לעבוד. אם כנראה שיגדלו, אז מה יישארו על הפתחים? שיגדלו, לא, שיגדלו זה הם יעבדו, הם יכולות לעבוד. יש גם בערך של המילה, יכולת להתפרנס, אבל כשהן קטנות, בדרך כלל לא יכול להתפרנס, בדרך כלל, שוב, יכול, בדרך כלל לא יכול להתפרנס כל עוד הוא קטן, ולכן על זה אמרו שהבנות ניזונות על כל פנים, גם על חשבון הבנים, כדי שלא יכול ליצור מצב כזה, שבנות קטנות מחלות על הפנים, זה לא תקין בנים, לא נעים, אבל כאילו זה, עדיף שגם זה לא יקרה, אבל זה, אין ברירה, זה מה שיקרה, זה הכוונה שלא פתחת.
בממונות כן. בממונות אפשר לעשות כל דבר לתקן תקן. זה לא קר, לא קרים את הירושה, ש... הם יורשים, אבל למה זה, המזון זה משועבד, נותנים אותו לבנות. אבל לא משנה, אפשר לעקור גם בתקנים, אפשר בממונות, אפשר. תקן תקן לתת ממון למישהו אחר. תקנו ירושות, תקנו שהבעל יורש אשתו, אם זה נגיד זה דרבנו. אז אתה עוקר ירושה, אפשר, תקן חכם יכולות לעקור. בממונות יש יכולת, יש הפקר בדין, יש פעולת של חכמים, בדין הממונות לתקן תקנות ולשנות דין תורה. תקנה קבועה. זה הלכה כאדמון. הלכה כאדמון, כן, יכול להיות, אני כן, זה חשבון, הרדמון גאו. יש משל מפורטת. מי אמר שהלכה כאדמותו? אחי, הרשב"א אומר. אבל אני רואה פה שב... יש לי במסורת, במשפט כתוב לא ככה, אם אתה רוצה, זה יכול להיות מחוקת ראשונים, אני לא יודע. אני לא יודע, במסורת ישר זה כתוב לא ככה, אבל תראו לא. זהו, כתוב במסורת ישר, למה משפטות לא כתוב לא ככה? הרשב"א מביא ככה, אבל אני אומר שרואה את זה מהרמון, ואומרים שכל פעם שהוא מרצה, זה הלכה כאדמותו. כן, צריך לבדוק מראשונים, מי שהסכימו לזה, שלא הסכימו לזה. לא, כנגד המשנה, זה... לא, גם חלק מהמשנה. גם חלק מהמשנה. ומה חוקית מתנה כמה? חלק מהמשנה. חיים עוד, חיים עוד. טוב, בסדר, אני לא יודע. זה תנאים, זה תנאים. חיים עוד. זה הדלוד, זה... תנא. תנא, משנה, זה משנה תנא. אוקיי, אם הוא במשנה... אדון אמר בשביל השטח המצאתי, אמר רבן גמיאל, רואה אני את דברי הגמרא, אומר רשב"א כתרשב"א, מי שמת, מרובים מפרש בגמרא, ואז ליזונו מזונות ופרנסת נישואים. אז זה כולל גם פרנסת נישואים, כלומר, מה שצריך לתת לבת להתחתן, עד לתבגרן, שתבגרו, שיגדלו, או עד לתנסבן לגופות, שיתחתנו, כתנן בכתובות. ישאלו, יחזרו על הפתחים, בשביל שאני זכר הפסדתי, זה תנא של אדמון, בתנא בגמרא מפרש, מייקה אמר, אלא לא אפסיד וניזונים יחד. זה הכוונה שלו. כלומר, לא יפסידו על שכרים, אלא הם ניזונים ביחד, אם אין מספיק. אתם שבסוף לא יישאר מספיק לבנות עד הסוף. אבל עדיין, לא על חשבון להפסיד לגמרי. אלא מה שיש יקחו ביחד. ומה שלא יהיה, לא יהיה בסוף, אז לא יהיה. אמר רבן גמליאל, ואחי לחטא כאדמון, דאמר פרק בתא דכתובות, כל מקום שאמר רבן גמליאל, רואה לדברי אדמון, הלכה כמותו. עד כאן. זה כולו. חג שמח.